פתק לסבא, יש לי תולד עד סבא ישראל. זהו, נקמל, רבינו לבעל המשגתנו, סבא הוא הננה, זה הרפואה שלנו, הישוע שלנו, לא תקוותנו, נקמל כל המלחמות, הנאצים גם שרבו, עכשיו הדתיים חושבים שיש להם תורה, אין להם כלום, אין להם לא תורה, לא תפילה, תקולי זוהר מהתורה אצל דנה. רבותיי, בלי ננח אין חיים. רבנו ננח מלמד אותנו איך לשעבד את הגוף לראש. בלי ראש, מה יש? גוף שווה משהו? צריך ראש, הוא הראש בני ישראל. זה הרבי שלנו, ויש רבי רשעים בראש של אדם. אבל רבנו מלמד אותנו איך שיהיה לנו ראש. זהו. אני יכול להגיע על זה, ששמו הוא פשיט, פשוט.